מישהו אמר לי השבוע, אומץ הוא לא היעדר הפחד, אלא ההחלטה שיש משהו חשוב יותר. והמשהו החשוב יותר הזה הוא לא להתפשר על החופש ועל הזהות האמיתית שלנו. אף משוגע או פסיכופת לא יחזיר אותי לארון. אני רוצה לקרוא מעל במה זו לכל נער ונערה כמוני, לא להתפשר על האמת הפנימית. צאו מהארון, זה הדבר הנכון לעשות. אל תתכחשו למי שאתם, ואל תחשבו לרגע שנולדתם פגומים. גם אם זה נראה קשה, תעמדו מול המראה, תסתכלו על עצמכם בכנות ותגידו, אני הומו וטוב לי עם זה, אני לסבית וטוב לי עם זה, אני ביסקסואל וטוב לי עם זה, אני טרנסג'נדר וטוב לי עם זה. אין לכם על מה להתנצל, לא חטאתם ולא פשעתם בזה שנולדתם. הגיע הזמן שדור ההורים יצא מהפרימיטיביות שלו ואוהב את ילדיו לא משנה מה. הגיע הזמן שבבתי ספר ילמדו שהומו זאת לא כללה ולא כינוי גנאי, שזה נורמלי. ואז, אולי אז, אני יודע שהארץ הזאת שייכת לכולם. אתם כאן, בהתייצבותכם בעצרת זו, מוכיחים עם רבים אחרים שלא הגיעו לכאן, שעם באמת רוצה בשלום ומתנגד לאלימות. זה היום בו מאסנו לשתוק, מאסנו מלהסתתר, מאסנו מלטשטש את פני המציאות. והסתכלתי לעצמי בעיניים, ועכשיו אני מרגיש. וכל חוב וכל עם והמרעילה, ההומופוביה עד למיגורה. הערב הזה נזכיר לעצמנו שאנחנו נבחנים ביכולתנו לקבל את השונה מאיתנו, כמות שהוא, כמות שהיא. הקהילה של ההומואים, הלסביות, הטרנס והבי היא אחת מהקהילות התורמות ביותר למדינת ישראל בתחומים רבים ומגוונים. בתרבות, באומנות, במערכת המשפט, במערכת החינוך ובצבא ההגנה לישראל. אם היא יוצאת דופן, זה עיקר בכישרונותיה. יש לכל אחת ואחד מחבריה את הזכות הבסיסית לחיות את חייו, בלי פחד ובלי להיות יעד לשנאה, לביזוי ולגינוי. ואנחנו כולנו נגן על הזכות הזאת. מערכת החינוך בראשותי תעמיק את החינוך לקבלת האחר והשונה לסובלנות. מערכת החינוך תקיים הכשרות, תיתן כלים למחנכים ולמורים להגיע ולהושיט יד לנערות ולנערים רבים שסובלים ממצוקה לא בגלל חטא שחטאו אלא רק בגלל מה שהם. עתידה של ישראל תלוי ביכולתה להבטיח את החירות. זה מה שנבטיח לילדינו. זה מה שנבטיח לילדינו שניצלו מהטבע. זה מה שנבטיח לזכרם של הנרצחים. ואת ההבטחה נקיים. אהבה לעולם.
מי שמוביל את מערכת הרווחה בישראל, אני יכול להבטיח לבני ובנות הקהילה הגאה, אני אמשיך לעמוד לצדכם כמו שאישרתי דיור לזוגות חד מיניים, כמו שאישרתי יכולת לאמץ ילדים על ידי זוגות חד מיניים. כמו שהנחיתי את המוסד לביטוח לאומי לתת לכם זכויות שוות, כמו שאנחנו תומכים במרכז דרום שעושה עבודה נפלאה, כולם, כל אחד ואחד, רוצים שניגש, נחבק אותם ונגיד להם, למרות שאתה אולי שונה ממני, אני אוהב אותך כמו שאתה. נגבר באולמות בית המשפט הגבוה לצדק וננצח במליאת הכנסת, ננצח בכיכרות הערים וגם בפרברים ובפרברים, ננצח בגלל הסולידריות, בגלל השפיות, בגלל הצדק ובגלל ובשביל האהבה והחופש. והנה מסתמן בכוח שורה אחת ריקה, סיכוי נוסף לפתוח ביטויי הזדהות, כולל אלה שנשמעים כאן הערב בעצרת הזו, הם מבורכים וחשובים, אך הם אינם מספיקים. שוויון זכויות, שוויון זכויות, חברות וחברים, זו לא רק סיסמה של נאומים שאחר כך אפשר לשכוח ממנה כשעוסקים בדברים החשובים כמו חוקים וכמו תקציבים. אנחנו, הציבור החופשי בישראל, חייבים להיאבק שכל אדם במדינה הזו יוכל להתחתן על פי דרכו, כן, גם בנישואים אזרחיים. אנחנו חייבים להיאבק שכל אדם שירצה בכך יוכל להקים משפחה על פי דרכו ויזכה להכרה בחוק. איש לא יופלה במדינת ישראל בגלל צבע עורו, מינו, נטייתו או דתו. באנו חושך לגרש, חברים וחברות, כדי שבאמת נוכל להיות חופשיים בארצנו. תודה.